מידת בעבודה. באופן עקרוני, אנחנו, אם ניקח את כל המסכים, אנחנו 14 שנה מול מסכים. דרך אגב, מי יותר בנייד? עד גיל 18 או מגיל 18? אתם באאוט פה בירושלים שחבל על הזמן. חבר'ה מבוגרים עד גיל 18, מכורים לנייד הרבה יותר מילדים עד גיל 18, הם רק אוהבים, לא את, בסדר, אבל הם אוהבים לבוא ולהגיד תפסיק עם הנייד, אבל המחור האמיתי הוא המבוגר לדידות, לפסיביות, לתוקפנות, מי שצופה בטלוויזיה נהיה אלים, לטיפשות, להפרעת קשב, לירידה בלימודים. 25 שנה, יש סדרה שקוראים לה 24, 24, עם ג'ק פאוור, סדרת מתח, אוקיי? ככה נראה פרק ב-24. זאת אומרת, תראו כמה זה הסתבך. כלומר, כמות הכישורים בין דמויות היא כזאת, שאם אתם לשנייה לא מרוכזים, הלכתם לעשות סלט וחזרתם, הלכתם לעשות פיפי וחזרתם, לא תבינו כלום מה קורה. לישראלים זה שמסך גורם להפרעת קשב. הוא יגרום לילד להיות עם הפרעת קשב, נוירוטי וכו'. עכשיו תראו, זה התחיל במחקר של קריסטקיס, שהוא חוקר מאוד חשוב, אבל הוציא מחקר מאוד בעייתי שלא הפסיקו לצטט אותו בארץ. והוא אמר שילד שיצפה שהוא בן שנה, עד גיל 3 או בגיל 7 ישים אותו מול מסך, יפתח הפרעת קשב בבגרותו. אז בגיל 7 זה יופיע. עכשיו, אני לא רוצה לסבך אתכם עם הנתונים, אגב, זה סך הכל מי שהיה לו הפרעת קשב, או במילים אחרות, כדי לסבר את האוזן, זה אמר שככה. מי שצופה מגיל 3, מגיל שנה עד 3 בטלוויזיה, בכמות מסוימת, יפתח הפרעת קשב בגיל 7, אבל באיזה כמות זה מתחיל להיות רלוונטי? ילד שצופה בטלוויזיה 6 שעות ביום בגיל שנה עד 3, יפתח הפרעת קשב בגיל 7. איפה הבעיה? הבעיה היא לא הפרעת קשב, כי בית שנותן לילד בגיל 3 לשבת מול הטלוויזיה 6 שעות ביום, הבעיה הכי קטנה שם זה הפרעת קשב. יש שם בעיות הרבה יותר גדולות. כלומר, זה לא חוכמה לבוא ולקחת ילד שכנראה מראש יש לו הפרעת קשב. לא יכול להיות שהמסך כל כך מזיק. לא יכול להיות. אז למשל אני אתן לכם, טלוויזיה תמיד אומרים זה רע וספרים זה טוב, נכון? תמיד אומרים, עדיף לקרוא ספרים, טלוויזיה מטמטמת, המחשב גורם להפרעות קשב. בואו ננסה שהילדים...